היום הזה שבתם אלינו, ועכשיו אנחנו לתיאטרון אלמידן והמימון הציבורי, ואנחנו אומרים שלום לאורטל תמם, אחייניתו של משה תמם. אורטל, שלום לך. שלום, ערב טוב. אורטל, אנחנו מדברים על 1,200,000 שקלים כספי ציבור שמאשרת עיריית חיפה לתיאטרון הזה, שאלה הצגה בהשראתו של רוצח דודך, החייל משה תמם, ואתם כן, זוהמים. אלה היו עוד חדשות מאוד כואבות מעיריית חיפה שהגיעו אלינו. בעצם הם החליטו לפני מספר ימים להעביר 1.2 מיליון שקלים, שזה סכום עתק בעבור 4 הצגות שהועלו בתיאטרון אלמידן, תיאטרון תומך טרור בעיר חיפה. אני רק אזכיר שזה כסף של משלמי המיסים, זה כסף שלא הולך למימון תרבות אמיתית, הוא לא הולך לחינוך, הוא הולך לתיאטרון שממש הוא תיאטרון תומך טרור. וזה מדהים לשמוע שההחלטה הזו, אורטל, מתקבלת רק אחרי שלפני שבועיים, בגץ קבע שהתיאטרון הזה לא עמד בתנאי התמיכה ב-2016, התמיכה של משרד התרבות במקרה הזה. זה מה שהיה לפני שבועיים רק. נכון, לא רק שבגץ קבע שהם לא עמדו במבחני התמיכה, אלא שמה שקרה בעיריית חיפה זה ממש מחדל שערוריה שאני עוד לא מצאתי את המילים להביע. כלומר, מעבר לזה שהתיאטרון לא עמד במבחני התמיכה, גם עיריית חיפה ממש שינתה מבחני תמיכה, במיוחד בשביל תיאטרון הטרור על מידן. מעבר לכך, האנשים שהצביעו בעד העברת הכספים, זו הייתה החלטה שהיא ממש החלטה פוליטית נטו, האנשים שהצביעו בעד התמיכה בתיאטרון, הם אותם אלה שהובילו את המאבק כנגד התמיכה בתיאטרון, ובעצם ראש עיריית חיפה החליט שזוהי החלטה קואליציונית, כך הם קראו לזה, שבעצם כל חברי עירייה ממש בפוליטיקה זולה, נטולת ערכים ונטולת שקיפות ותואר מידות לציבור, החליטו לקחת 1.2 מיליון מכספי הציבור ולהעביר אותם לתומכי טרור. ואתם, איך אתם ממשיכים מבחינתכם לנהל את המאבק החשוב הזה שבא להילחם בתיאטרון? איך הגדרת אותו? תומך טרור לפחות באופן שבו הוא העלה את ההצגה הזו, כפי שאתם מפרשים את זה כמובן. נכון, אני רק אציין שלא מדובר רק בהצגה, כלומר, ההצגה הייתה ככה התסמין הראשוני שאנחנו גילינו, ועם הזמן אנחנו בדקנו וראינו שבעצם כל מה שמתרחש בתיאטרון זה אירועי BDS, אירועי תמיכה באסד, אירועי תמיכה בטרוריסטים, אירועי תמיכה במחבלים אחרים, ולמשל היה להם אירוע של איסוף כספים למען מחבלים בכלא, למען מחבלים שרצחו ישראלים, ובעצם זה שובר את הלב, זה שובר את הלב לראות שפוליטיקאים פשוט במקום להיות נציגי ציבור, במקום להיות שליחים של הציבור ולדאוג לאינטרס הציבור, גם היהודי וגם הערבי בעיר חיפה, הם בעצם ממש מקדמים פוליטיקה זולה ומוכרים את הערכים שלהם תמורת חופן בוחרים. זה מאוד קשה. אני החלטתי באופן אישי, כמשפחה שלנו וכמו כל התומכים בנו, להגיש עתירה כנגד ההחלטה הזאת, ובעצם לחשוף את השחיתות שקרתה בעיריית חיפה. זה בשלב הראשון, ובשלב הבא ממש להגיש תביעות אישיות כנגד כל מי שהחליט לתמוך בהחלטה הזאת. אורטל תמם, אנחנו ממשיך ללוות את המאבק החשוב הזה שלכם, של משפחת תמם, ואני רוצה מאוד להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה.